מה קורה היום? הולך להיות לכם עוד אחד השבים מרעננה על פיזיטוי. אז בואו נראה לכם. זה שקית ואחר כך נוסיף את זה למגירות. יש לי פה את זה, אני לא יודעת איך קוראים לזה כי יש את הפרייז, זה נראה לי רק בחוץ לארץ. קניתי 2 ממנו, הוא פחות מלא, כאילו הוא עם מים, כבר נגמר, זה עם קצף, זה כבר עם מים. קניתי כזה מגניב רצח כזה, יש פה את הכדורים, שכחתי איך קוראים לזה, יש פה כל מיני כאלה כדורים, כיף לגעת בזה. קניתי כזה מוציא עיניים, קניתי 2 ממנו, אחד צבע לבן, אחד בצבע ורוד. קניתי כזה לוחצים וכאילו כל פעם יוצא ממקום אחר, מגניב. קניתי כזה, מה זה? לא כדור רגיל, אני גם לא אוהבת כדורים רגילים כזה, זה אותו דבר, פשוט יש את ה... וואי, אני שכחתי איך קוראים לזה. יוצא מחור כל פעם, מגניב ממש. קניתי כזה גולה, יש לי פתוח, אני אומר לכם, קוביית קרח כזאת. וקניתי כזה, שכחתי איך קוראים לזה, כזה נעים רצח. הבאתי עוד 2 מגניב רצח. יש לי פה כזה, זה אהבתי ברמות. כל משהו פה עולה 5 שקל, כאילו זה, הכל, כל מוצר אחד, כל אחד עלה לי 5 שקל, זול רצח. כאילו במקומות אחרים עולה איזה 15, 10, נגיד זה יכול לעלות 15 במקומות אחרים, וזה עלה לי 5 דבר כזה. גם זה הכל עלה לי 5. אין פה משהו יוצא דופן, הכל באמת, הכל. קניתי את זה, אני עדיין לא סגורה מה יש בפנים, בקצף או מים, חמוד, גם 5. ממליצה מאוד על החנות הזאת. זה כאילו שיין רק שבאים לקנות. סטיץ'. ודבר אחרון, כזה חד קרן כזאתי. ואני הולכת לשים הכל במגירה. ותרשמו לי בתגובות כל מיני דברים, נגיד תעשו סמיילים או תעשו 5 צהובים, 3 ירוקים, כאילו מספרים של צבעים, או אימוג'ים של כל מיני כלב, הכל מה שאתם רוצים. פשוט אני הולכת להוסיף את זה למגירות. תבינו, יש לי במגירות רק דביקים באיזה מפרח בו שאני הכנתי מבלונים, וזה יצא, כאילו, יצא טוב אבל נראה מחריד, כאילו, אם זה נראה יותר טוב, בסדר. אין שם עוד משהו, יש שם איזה גם רק 2 פופיטים, בואו תסדר את זה. זה כאילו גם זול, הדברים האלה. כאילו, אני הייתי בהלם. שזה המחיר של זה, זה כאילו בשפיר, הקובייה הזאת שהראיתי לכם, היא עולה 25 שם, ואני לא צוחקת אתכם. טוב, בואו תסדר את זה. טוב, עכשיו אני אסדר אותי במגירה סגורית.
כמעט, תסתכלו, הדביקים שלי, כל פעם יוצאים, אני שם אותם בצד, כי אני לא באמת הרבה ישים זה משהו. הנה, זה מה שהכנתי מפרח פה. לא יצא הכי מוצלח שבעולם. אני חייבת לעשות לזה. פה. מה לא הגיוני. לקחתי את הכוסה הזאת ואני אשים ואני אחזור עליכם. טוב, אז תופסתם על המקום הזה, נראה לי אני אוציא את זה מהפיזיטויז. אני לא הכי יודעת את המילה, בסדר. בואו נתחיל לסדר. טוב, יש פה לא הרבה דברים. פשוט לזרוק את זה, כי זה ממש פשוט ולצידה. שפשוט לא צריך למצוא את זה. אני חייבת את זה, כאילו, אלה כבר קשורים, והפופטים הם יהיו בינתיים בצד בסרטונים. אם אני אצטרך, אני פשוט יבין. וגם הולך להיות על שיין והול האש. הולך גם להיות על שיין ועול אילת. עול אילת יהיה בערך, לא בערך, הוא יהיה ביום שישי או שבת. כי אני נוסעת לאילת ביום, לא, דווקא לא. זה יהיה באותו יום, זה יהיה ביום שלישי, כי ביום שלישי אני בואו ללכת לקניון שבאילת. ואני אעשה לכם את זה על אותו יום. במלון. כן, במלון, בחדר, במיטה שלי. ואני, כאילו, יכול להיות שאני אקנה, אני פשוט, אני לא יודעת מה יש שם. טוב, יאללה, יש מקווה שנהייתם מהעול הזה, כי אני מאוד, זה העול, נראה לי, בינתיים הכי גדול שיש לי. טוב, אז יאללה, ביוש, גם. אתם חייבים לבוא לעול שיין שיהיה בעוד שבועיים. למה זה משתנה? טוב, אז אתם חייבים לבוא לעול שיין שזה יהיה בעוד שבועיים, כי החבילה שלי מגיעה בעוד שבועיים, ויש שם מפרחי בועה עם גבינה צהובה פרח בועה כזה שלוחצים עם גבינה צהובה וזה יוצא, ועוד כל מיני דברים עם קצף בפנים ומים, ופשוט עוד משוגע משיינה. אז ביוש, מקווה שנהייתם, כי אני מאוד, ותעקבו, למה ממש עוזר לי, ואם כבר עקבתם תרשמו לי בתגובות ואני אחזיר לכם. אוקיי, אז יאללה ביוש.